לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. טויוטה קורולה היא המשפחתית הוותיקה והנמכרת ביותר בעולם. מאז שהוצגה בשנת 1966, נמסרו כ-50 מיליון קורולות. חתיכת נתון. אגב, גם בישראל היא המשפחתית הנמכרת ביותר. עכשיו, הדור ה-12 של העבר מתיחת פנים, מגיע אלינו נסיעת מבחן, והוא מציג לא מעט שינוי. תא הנושאים של הקורולה הפך להתקני יותר לאחר מתיחת הפנים, ועוזרים לזה במיוחד, קודם כל, לוח מכוונים בקוטר 12.3 אינץ' מוקרן בשעה טובה, מציג נתונים ברורים, התצוגה שלו מתחלפת בהתאם לשינוי מצבי הנהיגה, הרזולוציה והגרפיקה שלו טובה, בשעה טובה. מעבר לזה, מערכת המולטימדיה גדלה מ-9 אינץ' ל-10.5 אינץ', היא דוברת עברית, אין בה כפתורי קיצורי דרך, בעבר היו פיזיים ועכשיו הם מוטמעים בתוך המסך, וגם כפתור החוגה האנלוגי שהיה לקיול עצמת הווליום התחלף לכפתורי פלוס ומינוס, ואת כל הסיפור הזה אנחנו פחות אוהבים כי זה פחות אינטואיטיבי בזמן נהיגה. מה שכן, למערכת יש חיבור לאנדרואיד אוטו וחיבור אלחוטי לאפל קארפליי, שזה מצוין, מצלמת הרוורס שלה בינונית מאוד, ויש פה מתחתיה מערכת בקרת אקלים נפרדת, דיגיטלית, מפוצלת, שהיא מאוד נוחה לתפעול ושימוש בזמן נהיגה. בנוסף נקבל פה משטח טעינה לטלפון אלחוטי ושיקי USB מלפנים ומאחור. סך הכל תא הנושאים של הקורולה לאחר מתיחת הפנים מרגיש מהודר יותר מטרום מתיחת הפנים. עוזרים לזה קודם כל סוג החומרים הרכים על גבי הדשבורד וגם במרכז חומר דמוי אור עם תפירה, גם הדיפונים של הדלתות. אגב, במבחן שעשינו היה רכב נוסף שבו הריפוד בפנים היה בהיר. זה בעיניי מבחינת הנראות עזר עוד יותר לתחושת המכובדות בתוך תא הנושאים. מנגד זה מתלכלך יותר ילדים וזה לבחירתכם. איכות ההרכבה מצוינת כאלה טויוטה, וסך הכל תא הנושאים הזה השתדרג. תנוחת הנהיגה טובה, המושבים רכים והראות החוצה טובה, עוזרים לזה מאוד גם קו המותניים הנמוך של הדלתות, וגם חלון קטן שמפריד בין המראה לקורה A. מי שישב מאחור ייהנה קודם כל מפתחי מיזוג אוויר, שזה חשוב מאוד, אבל יש תעלת עינה, מה שאומר שהמושב מאחור מתאים יותר לשני מבוגרים מאשר לשלושה. יש מספיק מרווח ברכיים, אבל מרווח ראש פחות, כי זה המחיר שאנחנו משלמים על החלון בגג שצריך להיפתח לאנשהו. ומאחור נפגוש תא מטען שימושי למדי בתצורה שלו בנפח 471 ליטר, שאגב יש לו רצפה מגומי בכדי לייצר חיזה טובה יותר, אבל זה בתוספת מחיר. מבחינת המראה החיצוני מעט מאוד שינויים בקורולה לאחר מתיחת הפנים, בחזית גימור של הסבכה שונה ויש קישוטים מניקל בצדים של הפגוש. כאן ברמת גימור לימיטד גלגל בקוטר 17 אינץ' לעומת 16 אינץ' בגרסאות הזולות יותר והעיצוב התקני. בנוסף, חבילה ישראלית, פסי קישוט מניקל בצידי הרכב ומאחור בתוספת מחיר של 2,200 שקלים. אבל סך הכל, העיצוב של הקורולה עומד יפה במבחן הזמן ושומר לה על מראה סולידי ומכובד. רגע לפני שאנחנו ממשיכים, אם אתם רוצים לצפות בעוד סקירות במבחני דרכים שאנחנו עושים, חפשו אותנו בעמוד אוטו ביוטיוב, תלחצו על הפעמון, בכדי שבכל פעם שנעלה סרטון חדש, נדאג לעדכן אתכם. ואם אתם רוצים לקבל עוד פרטים על טויוטה קורולה ועל כל המתחרים שלה, כנסו לעמוד הדגמים באתר אוטו, שם ממש תוכלו לבחור בין הדגמים הרלוונטיים ולהשוות ביניהם במחיר, בביצועים, ואפילו לקבל הצעות מימון אטרקטיביות. אז לפני שנתחיל במבחן הנסיעה, מעט נתונים. אז קודם כל, מתיחת הפנים מעבירה אותנו לדור החמישי של המערך ההיברידי, וזו גם כנראה הבשורה המשמעותית ביותר בה. מבחינת יחידת ההנעה, אז אותו מנוע בנזין אטמוספרי שאנחנו מכירים, בנפח 1.8 ליטר, שנותן הספק של 98 כוחות סוס ו-14.5 כגם. ההבדל הגדול ביותר הוא במנועים החשמליים, שנותנים הספק משולב של 95 כוחות סוס וכמעט 19 כגם. יחד ההספק המשולב הוא 140 כוחות סוס, שזה 18 כוחות סוס יותר מלפני מתיחת הפנים. תיבת ההילוכים אליה משודכת יחידת הכוח כרגיל בטויוטה, זה מפצל כוח שמדמה תיבה רציפה, ונתון ההצעה מ-0 ל-100 קמ"ש התקצר מ-11 שניות ל-9.3 שניות, שזה אגב מרגיש הרבה יותר מהיר במציאות מאשר על הנייר. גם סוללת הליטיום-יון התחזקה והפכה להיות קלה יותר. אז ההבדל המשמעותי ביותר מבחינת התחושה בנהיגה לאחר מתיחת הפנים הוא בתוספת הכוח. ודווקא תחת מאמץ, נגיד ביציאה לעקיפה, המנוע עובד בצורה הדרגתית יותר. פחות מתאמץ, פחות רועש. איכות הנסיעה השתפרה, וזה מורגש בזכות מנוע וסביבת נהג שקטים יותר. אם נצא לשיוט בכביש מהיר, שמה נעריך את זה במיוחד. לעומת זאת, בעליות קשות,
שלא נדבר על יציאה לעקיפה בעליות, שם המנוע חוזר להתאמץ, והסביבה הופכת להיות רועשת יותר, מה גם שבמקרה קיצון הסוללה מתרוקנת לחלוטין, ואז גם מורגשת הפחתת הכוח. היה יכול להיות נחמד אם היו לי פלאפים, פקדים להעברת הילוכים מאחורי ההגה שהיו עוזרים לי למנן את בלימת המנוע, מה שכן יש לי בתיבת ההילוכים הזאת זה מצב בי שמגביר לי את הרגנרציה וככה גם את טעינת הסוללה. המקרים פה בקורולה ללא ספק מקועלים על הצעד הרך וזה מייצר נוחות נסיעה טובה, קחו בחשבון משפחה, ילדים מאחור, זה חשוב, מה שכן במהירות גבוהה, כשיש רוח והכביש הופך להיות גלי, זה גם מייצר עוד רעש בתוך תא הנוסעים וגם הרכב הופך להיות קצת מפוזר על הכביש. יש פה יכולת דינמית טובה, לפעמים אפילו בא לי שיהיה עוד כוח בשביל לאתגר את השלטה הזאת ואין. מה שכן, היה יכול להיות קצת יותר ריסון בכניסה לסיבוב, כי התחושה היא שיש קצת זווית גלגול. מה עוד? בתוך העיר במהירות נמוכה ומחוץ לעיר במהירות גבוהה שעוברים על כפלים של הכביש, שומעים ומרגישים את המאמורות בכביש. ומכאן לחוזקה המשמעותית ביותר של הקורולה, נתון צריכת הדלק כמובן. במבחן המאוד מואמץ שלנו, 15.9 קילומטר לליטר. 19.2 קילומטר לליטר בשיוט. מבין האופציות חשמלי, היברידי, ניתן והיברידי, בקטגוריה הזו זה מרחבים החסכוניים ביותר. חסכוני יותר גם מלפני מתיחת הפנים. מבחינת מערכות בטיחות בקורולה לאחר מתיחת הפנים, יש לנו התראה ותיקון סטייה מנתיב, בלימה אוטונומית, בקרת תיעוד אדפטיבית, ברמת גימור לימיטד יש לנו גם ניטור כפי ששטחים מתים, התראת רכב חולף בפתיחת דלת, בלימה אוטונומית בנסיעה לאחור, התראות על שכחת ילדים ברכב, והתראה על עייפות נהג. אז הגענו לסיכום. ואין הרבה שינויים מבחינת המראה החיצוני במתיחת הפנים של הקורולה. תא הנוסעים מקבל מסך מוגדל ומכוונים משופרים, איכות הנסיעה השתפרה, אבל עיקר הבשורה הוא כאן, ביחידת ההנאה החדשה שמביאה לשיפור בביצועים תחת עומס של המנוע ולשיפור בנתוני צריכת הדלק. מנגד, מחיר של 168,000 שקלים לרמת הגימור הגבוהה ביותר לימיטד, עם חבילת קישוטים ב-2,200 שקלים, מביאה אותה למחיר של כ-170,000 שקלים, שזה מחיר יקר למכונית מרכז שוק מובהקת. בטח שמולה מתמודדים מתחרים מגוונים שחלקם זולים יותר ומציגים מבזור דומה. אבל כאן מקבל משמעות מוניטין האמינות של המותג הזה, שהופך את הקהל שלו לכל גווניו לקהל שבוי. אהבתם את המבחן על הטויוטה קורולה ואתם רוצים לצפות בעוד סקירות במבחני דרכים שאנחנו עושים? מדהים! הרשמו לערוץ אוטו ביוטיוב, תלחצו על הפעמון למטה ובכל פעם שנעלה לסרטון חדש אתם תדעו על זה. ואם אתם רוצים לקנות רכב חדש ולא יודעים במה לבחור, תתייעצו עם המומחים שלנו. חייגו כוכבית 3262 והם יעזרו לכם למצוא את הרכב הבא שהכי מתאים לכם.